סטורי טיים על האופנוען החתיך שלי. אימא'לה, שהשם ישמור אותי, יא בבא. אמא, אתם לא מבינים, אני מתקשרת לחברה שלי. ואני אומרת לה, אחותי, את לא מבינה מה היה לי עכשיו. הייתי בתחנת דלק, והייתי צריכה שמישהו יחליף לי שמן מים. Recontento porque había llegado el 18 tiki. ואני רואה רק בחורות, וכאילו, כולם לא יודעת. ככה. כאילו, כולה שמן. עכשיו, ניסית? לא. למה לא? ככה. כבר מה לא? בקיצר מפה לשם אני כולי יושבת, מחכה ככה שיבוא איזה גבר. נכנס אופנוען. אמרתי, טוב, יאללה. ואני אומרת, טוב, יאללה. קיצר, אמרתי לו, שומע, אתה יכול להחליף לי, למלא לי שמן מים? והייתי באמת כבר עצמנית, כאילו, עד שמישהו בא ולקח באמת הרבה זמן. ועד שכאילו מצאתי גם מישהו שיעזור לי, כן? וזה מה שאמרתי של חברה שלי בטלפון, בעודה מוקלטת. בקיצר, הוריד את הקסדה. אימא'לה, איזה דבר. אימא, איזה דבר שהשם ישמור, ואני אומרת לה, ויצא הקלטת מקליטה, אתם לא מבינים בכלל. שתגזים ככה. ועכשיו תוך כדי שגם אני אומרת לה, תקשיבי, אני לא נושמת, אני לא מרגישה טוב. כאילו, אין דברים כאלה, אין. ראיתי איך הוא נראה, אמרתי, השם. ואני אומרת, השם, איך מגיע לי? Recontento porque había llegado el 18 tiki. כל הטוב הזה, ולמה? למה וטוב לי ואיך היא מגיעה? כאילו, באמת, לא הבנתי את זה. תקשיבו, בא, שם לי שמן מים. איזה חתיך, אתם לא מבינים. באמת, אתם לא מבינים איזה חתיך. Recontento porque había llegado el 18 tiki. מחייך. מה אתה מחייך? מי אישר לך לחייך? כולו מאושר מהחיים, ובאמת אין לי מושג גם על מה. ואני מסתכלת עליו, ואני מופנטת.